גיא? מה, אתה דפוק? אתה הבלת אותי. רציתי לדבר איתך. התגעגעתי אלייך, אמית. גם אני אליך. על מה בדיוק רצית לדבר איתי? עלינו. הבאתי לך משהו. מה? הבאתי לך משהו קטן. מה היית עושה פה בלעדיי? תראי לי עוד מישהו שהיה משקיע בך ככה. די, עמית. די עם השטויות האלה. עמית, אני אוהב אותך. אני רוצה שתחזרי להיות שלי. אני מבטיח שאני אשתנה בשבילך. עמית, רק תתני לי את הצ'אנס הזה. אני רוצה מישהו שאוהב אותי כמו שאני. גיא, אני החלטתי. אני אוהבת אותך מאוד, אבל אני לא רוצה יותר. אני לא מסוגלת להשתנות בשבילך, אני לא מסוגלת לוותר על החיים שלי, על המשפחה, על החברים. לוותר? לוותר על מה בדיוק? על המשפחה שלך, שלא אכפת להם ממך? או על החברות שלך, שרק מנסות להשפיע עליך לרעה? על מה לוותר? אני היחיד שאכפת לו ממך. היחיד. אם לא, אני את כלום. את לבד. אני לא רוצה יותר. אני לא מסוגלת לעשות את זה לעצמי. איזה לעצמך? מה לעצמך? מה את מבלבלת לי את המוח? אלק, לעצמך. זה מישהו אחר, נכון? יש לך מישהו אחר, אה? זה לא מישהו אחר, גיא, זאת אני. זאת אני. מה, שינית סיסמה? תפתחי לי את הטלפון. עכשיו, עמי, תפתחי את הטלפון עכשיו, אני רוצה לראות מי זה. מי זה מי, גיא? די עם השטויות. מי זה מי? מי זה הבן זונה הזה שמעז לקחת לי אותך? יש לך 3 שניות, עמי. 3 שניות, או שאני שובר את הטלפון, אני נשבע לך. 1. גיא, מספיק, אין לי אף אחד. 2, יש לך עוד 2 עמי, אני לא צוחק איתך. לא פותחת לך את הטלפון, לא מסתרים לך כלום. אין לי אף אחד. למה את מתנהגת ככה? למה את משקרת לי? שכבת איתו? אני אשבע לך שאם אני תופס אותו, אני אשבע לו את הידיים ואת הרגליים. תעני לי, שכבת איתו? כפויה טובה, זה מה שאת. תראה איך אתה מתנהג. איך אני מתנהג? תראי מה את גורמת לי לעשות. את מחרפנת אותי, עמית. עכשיו היא גם מקבלת טלפונים מגברים, אה? מה אתה מבלבל את המוח? גיא, זה אבא שלי. אבא שלך מעניין לי, את יודעת מה. את לא עונה. גיא, מה לא עונה? זה אבא שלי, הוא דואג. דואג, אלק. מה קרה? פתאום נזכר שיש לו בת? את לא תעני לטלפון כשאני מדבר איתך, עמית! כן, אבא. איפה את, עמיתי? אני פה בחוץ. זה שבוע? כן. טוב, תגיע, אני מחכה לך. אני צריכה ללכת. את לא הולכת לשום מקום. מי את חושבת שאת, עמית? וואלה יופי, כמה בו הולכת באמצע השיחה שלנו? את רואה למה לאף אחד לא אכפת ממך? בדיוק בגלל ההתנהגות הדוחה שלך. את כזאת קטנה. כזאת. מי היית פה בלעדיי? כלום! לכולם אכפת ממני. אה, כן? אז איפה כולם? אני הפכתי אותך להיות מי שאת. גם כן, ההורים שלך, כל אחד תקוע בעבודה שלו ובאחים שלך. והחברות המסכנות שלך, כל מה שמעניין אותם זה להיפגש ולצאת עם בנים. זה לא נכון, גיא. אני לא מבין מה עובר עלייך. את מתרחקת ממני. התנהגת לה כאילו אני איזה רוצח. מהבן אדם היחיד שאוהב אותך.
את לא מבינה שכולם לרעתנו? הם מנסים להפריד בינינו. עמית, אני אוהב אותך, מה את לא מבינה? זאת לא אהבה, זאת שליטה.